כהן, אני אמא של נמרוד כהן. נמרוד הוא חייל חטוף בעזה, ואנחנו כאן כדי להזכיר לכם שהוא ועוד 127 אנשים עדיין חטופים ונמצאים בתנאים קשים בשבי חמאס. אתם יצאתם לפגרה, אז אנחנו פה כדי להזכיר לכם שהם עדיין שם, ומעבר לתנאים הקשים הם בטח שואלים את עצמם, ואנחנו מאמינים שהבן שלנו חי כי קיבלנו גם עוד חיים, הוא בטח שואל את עצמו למה ממשלת ישראל עדיין ממשיכה להפקיר אותם, למה הם עדיין לא חזרו הביתה. עוברים ימים וכלום לא קורה. יש, מדברים על עסקאות, מדברים על עסקה, שום דבר לא קורה, כי כל פעם ראש הממשלה דוחה את העסקה בגלל טענה זו או אחרת, וזה פשוט בלתי נתפס, בלתי נתפס שאנחנו עדיין פה. אנחנו המשפחות מותשות ולא רואות את הסוף. איך יכול להיות שהוועדות ממשיכות להתקיים וכאילו זה בסדר שיש עדיין שם אנשים כבר 7 חודשים? זה פשוט לא נתפס. אז אנחנו כאן להזכיר לכם ולדרוש שתעשו מה שאפשר לעשות כדי להחזיר אותם. יש שם עדיין אנשים חיים. אני רוצה את הבן שלי חזרה הביתה. תודה רבה. תודה ויקי. שלמה אלפסה, משפחתה של מאיה גורן. בוקר אור. שמי שלמה אלפסה גורן, אני בעלה של סמדר גורן, שנולדה וגדלה בקיבוץ ניר עוז. אנחנו גדלנו בקיבוץ ניר עוז, או חיינו בקיבוץ ניר עוז עד סוף שנות ה-90. ונספר טיפה על המשפחה בקצרה. הוריה של סמדר, לשמחתנו, הם עמוק באדמות ניר עוז, קבורים להם שם. שמחתנו כי הם ניצלו מלהיות חברים של עודד ליפשיץ, אברהם מונדר, כל החבר'ה בני ה-80 שכרגע נמצאים במנהרות שם. ואני מקווה מאוד מאוד שהם עדיין איתנו. בקצרה, לסמדר ההורים נפטרו, אחות גם כן נפטרה מסרטן, נשאר אח אחד. האח האחד הזה ששמו אבנר גורן נלחם על ילדית הממ"ד בשביעי לאוקטובר. 4 כדורים דרך הידית הכריעו אותו והחמאס לקח אותו לעזה. לשמחתנו הוא נטש אותו באזור הגבול, ושבוע אחרי זה נאלצנו לקבל את הבשורה שהוא לא איתנו יותר. אני ואשתי היינו בחוץ לארץ, חזרנו בבהילות לארץ, כי אנחנו קרובי המשפחה היחידים של יתומי משפחת גורן שאנחנו בקשר איתם. לצערי מהצד השני, מהצד של מאיה, אין כל כך קשר, ואנחנו היחידים שמטפלים בהם. בני כמה הם? בני 19 עד 25. 4. וזה לפי א' ב', אם כבר מדברים על ה4 חבר'ה הנהדרים האלה, זה אסיף, בר, גל ודקל. אז מי שנולד בקיבוץ ניר עוז זכה להיקבר בקיבוץ ניר עוז, וזה לא משנה בכלל אם יש שם מלחמה באותו רגע. ב-23 לאוקטובר, אני וצוות מצומצם קברנו אותו בקיבוץ ניר עוז, יחד עם רחפן של החמאס שהיה מעלינו, שהסתכל, בדק אם אנחנו שמים אותו עמוק באדמה. למזלנו הרחפן הזה לא היה חמוש, אבל השריטות הן שריטות, והם השיכו עד ה-30 לנובמבר על ההודעה השנייה על מאיה. מאיה שלנו הייתה בגן הילדים עם הרצון העבודה אז לסדר דברים לקראת חזרה מחופשת סוכות, סדרה,
התחבאה כמה סבבים של כניסות המחבלים, היא שרדה עד שבסוף הם ירו בה ונפצעה ונלקחה לעזה. ב-30 נובמבר עקב רקע מבצעי ב-11 בלילה נאלצתי להודיע, אני יחד עם אשתי ויחד עם שני קציני נפגעים שהיו חסרים באותה עת, לארבעה ילדים שאימם לא איתנו יותר. אחד בעזה, אחד באילת, אחד בחיפה, אחד בטבריה ואחד בכפר מנחם. מ-11 בלילה עד 7 בבוקר רצתי עם קציני נפגעים והודעתי. אז למה אנחנו פה? אנחנו פה כדי להגיד שהייתה הפקרה, והייתה הפקרה עוד לפני 7 באוקטובר. הייתה הפקרה של ניצולי השואה, שביניהם הוריי. הייתה הפקרה של אנשים עמוקות, ואנחנו בישיבה למעמד האישה. ויש הפקרה בעוד מלא מלא תחומים, שתחומים באזור הסוציאלי. והייתה הפקרה, ואני אומר את זה פה לאחי שעומדים כאן, ואומרים בואו נלחם עד הסוף. כן, כן, הייתה הפקרה של משרד הביטחון לתקצב ולחזק את הכוחות שלנו, שישמרו עלינו כמו שצריך בשביעי לאוקטובר. 3 שבועות לקח לצבא להתארגן כדי להיכנס לעזה. 3 שבועות, ומשם עד עכשיו, ולא הגענו לשחרור החטופים שלנו. ואנחנו נלחמים, ויש לנו חברים מאחוריי שרוצים להילחם עד מיטוט החמאס ועד מיטוט כל החטופים שלנו שיגיעו בארונות. יש כמה גישות, אנחנו 3 יהודים, 10 גישות, מה שנקרא. ואני אומר דבר כזה, והגישה שלי אומרת דבר כזה: אנחנו צבא חזק, אנחנו תעשייה ביטחונית חזקה, אנחנו נדע להגיד עכשיו הפסדנו בשביעי לאוקטובר, ואפשר להגיד קחו את כל המחבלים שלכם ותחזירו לנו את כל החטופים שלנו. יהיה זמן, והערבים האלה, החמאס הזה, לא ידע להיות בשבט בשקט, ויהיה זמן מתישהו לנקום את נקמתנו. אבל תביאו לנו עכשיו את יקירנו, החיים והמתים, כי אי אפשר ככה, אנחנו גמורים. בנימה אישית עלינו, משפחת אלפסה, ולאחרונה משפחת אלפסה גורן, אני אגיד את זה בכל ועדה, עם המקרי קצה שתמיד עכשיו מוצאים לנו צרכים, ותמיד יש צרכים, ועכשיו צורך על האלמנות, אז יש מקרי קצה תמיד. אנחנו בעצם לא קרבה ראשונה לאף חטוף. אנחנו בעצם מטפלים בילדים בגירים. אנחנו בעצם הפסקנו לעבוד. אשתי הפסיקה לעבוד בשביל אוקטובר. אני איתכם פה בעוד יום חופש שאני רושם על חשבוני. ואגורה אחת לא קיבלתי מהמדינה הזאת. אגורה אחת לא קיבלתי מהמדינה הזאת. אז הביטוח לאומי דן בענייננו, אבל אני תמיד אציף את זה, שיש מקרי קצה שצריך להתחשב בהם. תודה רבה. תודה שלמה. אם אמרת שביטוח לאומי דן בנושא הזה, אנחנו גם כחברי כנסת נפעיל לחצי מהכיוון שלנו. יש לנו ערוצים ישירים לביטוח לאומי, לבדוק איפה הנושא הזה עומד, בתקווה שהדבר הזה ייפתר. יזהר ליפשיץ, בן של עודד ליפשיץ, בבקשה. אני יזהר, בן של עודד ליפשיץ, חגג 80 לפני שבוע. יוחקה ליפשיץ שוחררה ביום ה-17, בן קיבוץ נירוז, שעדיין בהערכה יש בטח איזה 17 עוד 27 חטופים חיים. אבל מה המציאות אחרי 8 חודשים? לא יודע. אני חושב שכמו שאמר אלפסה, כשאתה רואה 8 חודשים, אתה אומר שמי שקיבל גביע הרוויח.
שמונה חודשים זה אנשים שחיו, חיו עכשיו כבר חיים שלמים בלי המשפחות שלהם. ויש כאלה שחזרו מהשבי, אז זה בערך על שבוע, הם חשבו שעבר חודש. אז אולי הם חיו כבר שלוש שנים בלי המשפחות שלהם. אנשים אחרים כבר, אלה שחיים. והפחתים הם פחתים מטורפים. ואני חושב שהעינוי הזה, מה שאנחנו גזרנו עליהם, וגם מה שאנחנו מדברים עכשיו, שאנחנו חלוקים בתוכנו, שיש כאלה שרוצים, בוא נלך להילחם. איפה היינו שמונה חודשים? אם רצינו להילחם, יכולנו להילחם עד החודש הרביעי, השלישי, השני, שמונה חודשים, ועכשיו נתחיל לריב בינינו אם להילחם או לא להילחם, או מה כן צריך לעשות או לא לעשות. כנראה שבאמת, אני לא יודע אם הפסדנו את המלחמה לגמרי בשביל העשירי, דבר אחד בטוח, את הקלפים שהיו לנו לא שיחקנו כמו שצריך, והגענו למצב מאוד מאוד קשה. וכרגע להחזיר את החיים זה הקצת שאנחנו יכולים לעשות. משום מה כולם מכניסים את הסיפור של החזרת החטופים וסיום הסכסוך כרגע הרגעי בעזה גם לשקט שאולי יהיה בצפון. מדינת ישראל לא נלחמה בצפון, בזבזה ים של ימי מילואים, כולם שם יושבים ומחכים, אנשים עושים סבבים של חודשים, נחים חודש בבית ועוד חודשים. האוכלוסייה שעושה את זה היא אוכלוסייה קטנה, שוחקים אותה, שוחקים את תושבי הצפון, מראים לנו שאנחנו, הגודל שלנו, מראים לנו האויבים, זה בין גדרה לחדרה. אז לא מספיק שחטפנו את השביעי לעשירי, אנחנו כבר שמונה חודשים פה מדשדשים בזה, ועדיין חלוקים בינינו מה לעשות. לפעמים צריך להשלים בזה שכנראה כרגע, או שחסר לנו עוד חמש אוגדות, או שחסר לנו אסטרטגיה, או שגם וגם, להחזיר את החטופים וביחד לחשוב מה אנחנו עושים. כרגע נגמר האוויר, נגמר הזמן, לחטופים, למדינה. זה נראה שכל יום שעובר, עם הלחימה שלנו, הצד השני מתחזק. כי האינטרסים שלו גדלים. המנופים עלינו גדלים, הסכסוך בתוכנו גדל, היכולת שלנו לעמוד בזה גדלה, קטנה. ובצפון עוד לא התחלנו לפי השמועות, בוא נעשה להם אולטימטום, ומה נתחיל? עוד מלחמה ששנה. אבל יש להם טילים גם מעבר לרצועת הביטחון, הם לא יפסיקו. זה ארגוני טרור, הם תפסו את הנקודה החלשה שלנו, והם פשוט מתישים אותנו. ואפשר אחרי שמונה חודשים קצת להבין את התהליך פה, ונראה שהאגו שלנו לא אפשר לנו בשביל אוקטובר להבין מה עשו לנו, ולא מאפשר לנו היום להבין את הגודל והחוזק שלנו. ואנחנו נלך מדחי אל דחי, והכל הפך לפוליטיקה קטנה גם בתוך הקבינט, ואנחנו כבר מזמן לא דיברנו על ה... לא יצאה איזה חטופה שתתאר לנו את הפריק שואו שקורה בתוך המנהרות קצת. אפילו החוטפים כבר שמונה חודשים בתוך המנהרות, מעניין מה נהיה מהם, איזה סטיות במוח יש להם עם החטופים והחטופות שלהם, ואנחנו פה כאילו התרגלנו לזה, והפגרה הסתיימה, הם מתפגרים, מוענים שמה, ואני חושב שמה שצריך לחלק פה זה פשוט מראות, הפכנו למפלצות קצת. זהו, תודה רבה. תודה יזהר. צביקה מור, פורום תקווה, אביב של... כן, שלום לכולם, תודה על רשות הדיבור. אני חושב שאחרי ששמענו את הדברים היפים והכואבים של שלמה, אז אנחנו יכולים להיות בטוחים שאנחנו... עם העם שלנו ואנשים כמו שלמה ורעייתו, אז אנחנו בטוחים. יש ביטוי בתפילה שנקרא אהבת חסד. יש לעשות חסד ויש אהבת חסד. לעשות חסד זה אם נקרא לפניך תוך כדי תנועה משהו ואתה עושה עם מישהו חסד. אבל אהבת חסד זה לרדוף אחרי החסד. זה לתת מעצמך, ואני שמח שיש לי אח כמוך, שלמה. אני מסכים עם חברי יזהר פה שלא שיחקנו בקלפים שלנו כמו שצריך, בכלל לא, אבל יש לנו עדיין אפשרות לתקן את זה, ואני ניצלתי את הפגרה כדי להקשיב לערביסטים, מה שנקרא מזרחנים, והקשבתי רק בשבוע האחרון לצביקה יחזקאלי, לדוקטור אדי כהן, לדוקטור מוטי קידר, לאליהו יוסיאן ועוד, והם אומרים שככל שנמשיך
להילחם ולהרוג מחבלים, לא ננצח במלחמה. לא ננצח במלחמה, לא נקבל את החטופים. לעומת זאת, ככל שנראה שאנחנו ריבוניים בשטח, אנחנו אלה שמחלקים את הלחם והמים, אנחנו ננצח וישיבו לנו את החטופים. חמאס לא מעוניין לעשות איתנו עסקה, חמאס מעוניין להמשיך למרר לנו את החיים. הוא יודע בדיוק כמה חשובים לנו כל החטופים והחטופות, ולכן הוא רוצה להמשיך לבשל אותנו, ולכן הדרך היחידה זה להכריח אותו לבוא לדבר איתנו, וזה יקרה רק אם ניכנס לראש שלו, ובראש שלו זה רק אם הוא יפסיד את הריבונות על השטח. ככה אומרים ארבעת הערביסטים שהזכרתי קודם. ולכן אני קורא לממשלת ישראל לחזק את המלחמה הרבה יותר ממה שהיא עכשיו. אני קורא לממשלת ישראל לתפוס פיקוד ושליטה על ההומניטרי, שאנחנו נחלק את ההומניטרי לראשי החמולות, שהם ידעו שאנחנו בעלי הבית, ולכן כדאי לדבר איתנו. יש חטופים שמוחזקים על ידי משפחות, לא במנהרות למטה עם חמאסניקים, אלא על ידי משפחות, והדרך הזאת יכולה לקרב אותנו מאוד מאוד אל החטופים שלנו. אז אני מאחל שבמושב הזה שהתחיל במושב הקיץ, אנחנו נראה התקדמות מאוד מאוד גדולה בנושא של החטופים, על ידי זה שאנחנו נכריח את הצד השני לבוא לדבר איתנו. תודה. אמן ואמן, ונזכה לראות את כולם בבית. ירדן גונן, אחות של רובי, ואיתך אנחנו נסכם. את רוצה גם להקרין סרטון? אפשר להקרין אותו עכשיו, לפני שידבר? הסרטון מוכן? תחבו את האור בבקשה, שנייה. רק צריך גם ווליום. תכף. לא, לא, שלחי מיקום. תודה שהסכמתם. הלב שלי עכשיו על 200, כי אני מסתכלת על הסרטון הזה ואני חיה את השביעי באוקטובר מחדש, ואני חיה את השמיני באוקטובר מחדש, ואת התשיעי ואת העשירי, כי בעצם 227 יום אנחנו חיים את אותו היום. אחותי חיה את אותו היום. ובסרטון הזה יש כל כך הרבה דברים. את הצרחות של מאיה רגב עם אבא שלה בבוקר של השביעי. איזה סיוט זה בשביל אבא לשמוע את הבת שלו צורחת שירו בה. ויש סרטון כל כך, הקלטה כל כך דומה לזה של אחותי לאימא שלי, והקלטה עוד יותר דומה לזה של עמית אסתר בוסקילה לדוד שלה, שרק הסופה שהוציאו את חילצו את הגופה שלה מעזה, ואתמול היא הובאה למנוחות.
אני מסתכלת עליכן ואתן מבין היחידות שהיו פה כל הפגרה. אבל הפגרה הזאת קשה. זה פתאום יש מימד זמן אמיתי. אני זוכרת היום שהתחרפנו שיוצאים ופתאום חזרנו. והם עדיין שם. אחותי עדיין שם. עדיין יכולה לחוות את העדות של עמית סוסנה על בשרה. עדיין היא רואיה ביד. בסרטון הזה רואים לרגע את רון בנימין, זכרונו לברכה, עם שתי הבנות שלו, שהיום בשעה 5 יש את ההלוויה שלו. והדיון הזה מדבר בדיוק על זה. עוד אישה הפכה לאלמנה בעקבות אירועי 7 באוקטובר ו-227 ימים שבאו בעקבות. אני בת זוג למילואימניק שהיה 130 יום בתוך הטירוף הזה, 70 יום מתוכם בתוך עזה. מודה אפילו לא פחדתי עליו. הייתי כל כך בלחץ על רומי. ועדיין הוא כבר חזר. הוא כבר מהיום עוד רגע בבית. הדופק שלי על 200. כי כל רגע עוד מישהי יכולה להפוך לאלמנה. עוד חטוף יכול למות. עוד חייל יכול להרג. אני לא יודעת מה הפתרון כמו שהציעו פה לפני כן, אבל אני כן יודעת שאי אפשר לעשות את אותו הדבר שוב ושוב ולצפות לתוצאה שונה. כי זה לא מה שיקרה. מגיע לנו להכניס רוח למפרשים. מגיע לנו להצליח להרים את הראש בבוקר ולא לישון חצי שעה תרופה בלילה בלי יכולת לצאת מהמיטה. מגיע לנו שלא נתעלם מחוויית הטראומה ש10 מיליון האנשים במדינה הזאת חווים יום יום בגלל הסיטואציה שאנחנו נמצאים בה. מגיע לנו שכולם יחזרו, שהאתוס הישראלי יתקיים, שלא נשאיר אף אחד מאחור. לא חטוף, לא חטופה, חיים או מתים, לא חייל, לא חיילת, שמקריבים את החיים שלהם, האישיים וליטרלי, את הגוף שלהם, ובסוף הם מרגישים אשמים. שהם לא מצליחים מספיק. אז הוועדה היום חשובה מאוד מאוד. אם אני לא יודעת אם תרצי לחלוק את זה, אבל את חווה את זה על בשרך, פנינה, את הפחד. כולנו בתוך זה. זה הסיפור של כולנו. ובבקשה, אני לא רוצה שתהיה עוד אלמנה אחת, או אלמן אחד במדינת ישראל. כי אני לא יודעת איך אני הולכת להסתכל היום לאשתו של רון בנימין והיה בעיניים. אני לא יודעת. מגיע לנו טוב יותר. בבקשה, בוא נעשה את זה ביחד. ותודה שהייתם פה כל הפגרה. תודה, ירדן. אנחנו נעשה את זה יחד. אני ראיתי את הסרטון עם כולכם ועליו נשרף. ואנחנו לא נרפה. אני לא רוצה לזרוק כאן מילים והבטחות. אנחנו לא נרפה עד שהם יחזרו הביתה. אני מכאן גם רוצה לשלוח למשפחות של עמית, שני, ציק ורון, את התנחומים שלנו. אתמול הייתי בלוויה של שני. אין אכזריות שכזו. לרצוח נשים צעירות. אנחנו... זה יום אחד ארוך, 7 באוקטובר. אבל אנחנו חייבים להחזיר אותם הביתה. זה לא שאלה של ניצחון, לא ניצחון. אנחנו לא שם. אנחנו הפסדנו אלפים של בני ובנות עמנו. אני רוצה להגיד רק משפט אחד, ומאוד כואב לי להוציא אותו מהפה, אבל מרגיש לי ששום דבר לא מעורר את ההשבה שלהם הביתה. אגם, נכון? אלה. אלה, אלה. בסדר, אגם זה יפה. אלה ונמי.
ואני אגיד אותו, והוא יהיה לי קשה, והוא יהיה קשה לכל האנשים שיושבות פה. אמא שלי, ששבה מהשבי אחרי 54 ימים, לא יודעת בעצמה אם היא אלמנה או לא. והפחד הכי גדול שלי זה שאני אפספס את ההזדמנות להציל את אבא שלי, ואמא שלי תצטרך להיות גם משוחררת מהשבי ולחיות החוויה המזעזעת הזאת, וגם להיות אלמנה בלי בעל שיחזק אותה וייתן לה לעבור את הדבר הזה. ואני מבקשת שבכל משפט שלכם בדיון הזה היום, וגם שתלכו לישון היום בלילה, תזכרו את אמא שלי, שיכול להיות שתהפוך לאלמנה, או שהיא כבר אלמנה ואני לא יודעת. תחזירו אותם הביתה. אני חייבת את אבא שלי בחיים. אמא שלי חייבת את אבא שלי בחיים. די לסיוט הזה. פשוט די. וגם סבתא שלך שפגשתי אותה. היא באמת.